אני אומר לעצמי, ג'ומביאל, מה נסגר איתך? מה נסגר? מה נסגר איתך, בן אדם? מה נסגר? מה נסגר איתך? עם מי? איתך. מה נסגר? כן, אחי. שידור חי. שלום. עברתי פה במקרה, ואני רואה פה שאתם קשרתם עצים. כן, קשרנו עצים. רציתי לשאול, למה אתם קושרים את העצים? כן, אנחנו בעד שחרור בעלי חיים ונגד שחרור עצים. אויה. סתם, נראה לי כאילו הם מנסים פה ליישר את העצים. אנחנו רואים פה את הזה? את השעון הזה לזה? וואו, אה? איך קוראים לזה? אקרו-בלנס? סלק-ליין. אויה. וואו, זה אחלה צילום ככה. אוו יא. אוו יא. אוו יא, מה אתה פאקה? אוו יא. רגע. רגע, אני עושה בלוז פשוט. נו, באמת, אתה לא יכול לעלות לסלקליין. אני עושה סלקליין, תראו. זה, אני הולך לעלות על הדבר הזה. אוו יא! טוב, בכל אופן. צריך לשים רגל אחת? רגע. רגל אחת. רגע, אני... רק שזה, בשביל הסרטונאז'. אוקיי, okay, אתה צריך לשים רגל אחת? אוקיי, okay, שכולם ידעו. את רואה, ככה מלא אנשים יכולים לדעת עכשיו. ולא להרטיט את ה... לא לרטט יותר מדי משקל, לא לרטט. אני לא הולך לרטט את החבל. פשוט לדעת לקפוץ קפיצה אחת, ואז okay. לעלות עליו, אתה צריך להיות עם הרגל השנייה. בשביל זה אני צריך להפסיק לצלם גם. כן. ואז אתה קפיצה, ולהתמקד על נקודה אחת באופק, ולא להזיז את העיניים. נקודה אחת באופק. אוו יא. טוב, אני הולך להתמקד על נקודה אחת באופק, אז אני צריך להגיד לכם שלום, להתראות, היה נחמד. מה שלום רע? מה שלום רע? להתראות. סרטון גיטרה אני עושה. מה קורה? אוו יא. יותר מדי נא לא לירוק. נא לא לירוק על הכלבים. לעשות טרקים באלקטרוני, וואי. יש לנו פה אורבים בצפון? רגע. תן את הצפון, תן את הצפון. אוו יא! זה לדעת. בוא נלך השמיים, נהיו כדרורים. כל אחד יחשוב מה הוא אוסף קודם כשהתחיל לרדת גשם. כן, חברים, הבולבול מתקרב. אוו יא, אתם יודעים שאתמול היה יום השוויון? יום השוויון. היום, הלילה היה שווה ליום. והיום היה שווה ללילה. טוב, נראה לי זה יהיה בלוז, מה זה? 58 נראה לי. אוו יא. אנחנו פה ב... איפה זה? אנחנו פה בדשא. In the dasha. היא הורגת וסורגת. אוו יא. אמרו לי שלא אומרים הג'ירפות, אומרים ג'ירפות. ג'ירפות מופיעות פה. לא הג'ירפות. מה זה הג'ה? ג'ירפות, בלי איי, לא צריך איי. עכשיו, מה זה מזכיר לי? יש בערד פאב שקוראים לו מוזה. עכשיו, מישהו לא מ... מישהו לא מערד? מה הוא אומר? אתה בא להמוזה? שאימא שלך תלך להמוזה. לא, זה לא...
אני לא הולך לעמוזה, אני הולך למוזה, למוזה. זה הנון ב' של הסרטונאז'. חשבתם שהסרטונאז' נגמר, אבל בעצם... תראי לי מה את עושה. מה את טובה? צמיד. טובה צמיד. האם את טובה צמיד? כן, היא טובה. אוו יא! אוו יא! משטרה! הצלחתי לברוח מכם! אוו יא! אוי! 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 בואו, אני רוצה להציל לכם חבר חדר שלי. פה עם כל להקת המה שלומך. מה המצב חבר ריקו? אני עושה בלוז, אחי. מה המצב, אחי? גדע בנש. לא, בלי ליקוקים, אחי. רגע, אבל איפה הוא הלך? לי, הוא הלך, נו. בוא רגע, אחי, איך קוראים לו? רקס, בוא נו, באמא שלך. איש תינוק. זהו, עליי אתה רוצה לשבת. רקס, בוא דבר איתי. רקס, בוא דבר איתי, דבר איתי. רקס, תשמע, גם אני התחלתי כמוך. רקס, תקשיב רגע. התחלת בהסגר? אח שלי. אחי, לא רוצה לדבר איתי, הברנש. תקל עליי רגע. בוא נדבר, נו. אתה שומע? בוא נדבר, דבר איתי. זה היה רקס, מה שנקרא רקס לא בעניין. אוו יא! מה המצב? הייתה לי מחשבה בעקבות השבת הארוכה הזאת והיפה והטובה הנעימה שהייתה לעשות אוו יא בכל מיני מקומות. נגיד להגיע לאיזה מקום, לצעוק אוו יא, וזה היה הקטע. להגיד אוו יא בכל מיני מקומות. ולעשות כזה עמוד של אוו יא. לקרוא לעמוד אוו יא. ולהתחיל לעלות סרטונים כאלה, מה שנקרא, של אוו יא. אז אני פה הולך ברחוב, ואני הולך לדפוק פה עוד מעט איזה אוו יא אחד. מה שנקרא, לתת בראש. למה בן אדם צריך לפעמים לתת אוו יא, מה שנקרא, כל האומר אוו יא פעמיים ביום, ניצל מדיני מה שלומך. ולכן אני הולך להגיד עכשיו, אוו יא! Am I clear? אוו יא! Am I clear?